להגיד לך מה שרוצה. סבא עכשיו מכוון את השעון שלו, סבתא ושל סבא, זה השעון שלו ושל סבתא, שסבא, שאבא של סבא שלי קיבל לכם מתנה לחתונה. זה קפיץ. הגרמנים כבר עשו את זה, אתה יודע לך. שבוע הבא. רגע. אני פה עם מסכה כדי לשמור על סבא וסבתא שלי, למנוע מהם להידבק. רותי. כן, אני פה. את מרזיקה אותי? אני פה, כן. עכשיו ככה, מה שאני עושה... איזה רוח. מפעיל את הזה, כן? כן. פה צריך לצלצל שלוש, נראה? אחד, שתיים. שלוש. עכשיו השעה 4:20. שלוש. אז זה נכון. עכשיו השעה 4:20. עכשיו הוא ייתן חצי. חצי. ארבע עכשיו. 4:20. אז קודם כל, ארבע. אחד. שתיים. שלוש. ארבע צלצל? כן. 4:20. ארבע צלצל. ארבע ו... 20 השעה עכשיו. לא אמר 20, אבל זהו. השעון ישר. סבא, אני פה לידך. זהו. כן, יופי, אתה עוזר לו. לא תהיה, מרזיקה אותי? כן, בטח. אתה חייב ממש להיזהר. בטח, הכל בסדר. כן, לאט לאט. רגע. One upon a time. One foot. סבא שלי בנובמבר יהיה בן 95. סבתא שלי בנובמבר תהיה ב-92. סבא, אני לא מציע לך יותר לטפס על הסולם ולכוון את השעון, שלא יקרה לך כלום, אני דואג לך, אתה חשוב לי, אתה יקר לי, אני רוצה בטובתך. תזמין אותך? כן, אני אעשה את זה בשבילך בפעם הבאה. טוב, אבא לב, אני זז. אני צעיר, אתה מבוגר, אתה בסיכון, אני מפחד שיקרה לך משהו. אנחנו רוצים אותך בריא וחזק עוד הרבה שנים, אנחנו רוצים ליהנות ממך. אתה נפלא, אתה מקסים, אתה מדהים, אתה מהמם סבא. אתה נהדר. אני אוהב אותך, אני אוהב, וגם את סבתא, אותו דבר. כן, גם אני אוהבת אותך.